מניות השכונה שלום. תראה מה זה. החבר'ה של טקסי דרייבר חוזרים לעונה שנייה. והפעם הם מוכיחים לנו שמשפחה לא בוחרים. אבל חברים, בואו נראה. אז מה, תספר לנו, מרגש להיות בפרימירה של עונה שנייה? כן, כן, מאוד. זה נורא כיף לפגוש את כולם, את כל המשיגנז. אחר כמה השתגענו וכמה היה לנו כיף. קיץ, נורא נעים, נולד לי תינוק. מזל טוב. תודה רבה. זה מדהים שמה שקורה בסדרה קורה לי גם בחיים, כאילו. נולדתי תינוק בסדרה ונולדתי תינוק במציאות. משעת העונה הראשונה, יש לצפות שהעונה השנייה זה אותו סגנון, רק בוגר מעט. בוגר, זו המילה. אותו דבר רק בוגר. גם הצחוק בוגר וגם הדרמה טיפה יותר בוגרת, אבל זה עדיין חגיגה שמחה מאוד. רכבנו על חמורים, רצנו עירומים בים, עשינו המון דברים מסעירים. של מי היו כל הרעיונות האלה? של היוצר, של יובל. כן. ושיתפתם פעולה לגמרי, אני מבינה. כן, אנחנו עושים מה שיובל אומר לנו. קורנפלור, אמרתי לך קורנפלור. קורנפלור? אני בתור שחקן מעדיף לרכב ולמשוך סוסים וחמורים מאשר לשבת בתוך חדר ולדבר. רוצה משהו מבחוץ? אני רוצה לנסיעה? לא. יש גזוז בסדרה הזו. היא מדליקה. ובגלל זה אנחנו נורא נורא שמחנו שהייתה עונה שנייה, בגלל שבעינינו היא ראויה לעונה שנייה. אני לא יודע אם יובל יסכים איתי, אבל גם לעונה שלישית. אני אראה לך מה זה להדגים על אשתי, לחיצות, נקודות מתח, חתיכת חרמון בן סולח!